Da, la volta ce la capita bishmone. Bishmone e capotano leici. Do fling you out of bishmone? Eh? מאחורי בי אחד, עוד אחד יותר רחוק, צריך קצת לעלות שם את העלייה המכוונת הזאת. השמאלית שלי גמורה. לא שומעים אותך, תתקרב, תגיד מה אתה רוצה להגיד. עדיף ככה במקרה שלך. אז תשתוק קצת. זהו? סיימת? עכשיו תראו את אבי יורד בתוך הטאנל. יורד בתוך הטאנל, עכשיו מאיץ. יאללה אבי! לא, זה פה, מימין לאיידל. לוקחים עכשיו את השיא המהירות, נסערים מהחבר'ה מימין, עוברים מימין למסעדה של האיידל, צד שני, בי-8. בי-8, השעה 10 ל. זהו, הגענו בזמן. אבי, הכל בסדר? בי-8. בסדר, יאללה. לוקחים רייס עכשיו ועוברים בין B1 לבין המסעדה.